ערב טוב לכם, הערב בערב ערב. במשרד ראש הממשלה שוקלים למנוע את כניסתן של שתי חברות הקונגרס הדמוקרטיות, רשידה טליב ואילן עומר, המוסלמיות שתומכות בתנועת ה-BDS, שאמורות להגיע מחר לישראל. האם זו הדרך למנוע את הסערה או רק להעצים אותה? האם נתניהו ממלא בכך את בקשת הבית הלבן? תגובות סוערות בחוגים דמוקרטיים בארצות הברית, מיד נרחיב. סערת ההפרדה אחרי שהתעמת עם חרדים בהופעה אתמול באפולה, מתכנן ראש עיריית טבריה רון קובי לבוא הערב להופעה נוספת של מוטי שטיימץ שתתקיים בעירו, גם היא בהפרדה. יומה לאחר שהשחקן המגיש קובי מחט נחקר באזרה בחשד לעבירות מין שביצע לכאורה, המתלוננת נגדו חושפת את גרסתה וטוענת הוא הפך אותי לשפחת המין שלו. במשטרה סבורים כי מסכת הראיות אינה תומכת בגרסתה. נרחיב. בדרך כלל זה מסתיים באסון, הפעם קרה כמעט נס, מטוס נוסעים שפגע בלהקת שחפים ליד מוסקבה, הצליח לנחות בשדה טירס למרות תקלה באחד המנועים שלו, חייהם של 226 נוסעים ניצלו שם. נטפליקס מפרסמת תמונות ראשונות מסדרה בכיכובו של סאשה ברון כהן, שעוסקת בדמותו של אלי כהן, סוכן המוסד הישראלי שהצליח לחדור אל צמרת המשטר הסורי ושילם על כך בחייו. נהיה עם ביתו של אלי כהן עם סופי. נראה דומה קצת, יכולתי לדמיין שם את אבא. וגם נהיה עם הנשר שנמצא מורעל לפני שבוע ברמת חובה, והיום הוא חוזר לטבע, לא לפני שמחברים לו משדר GPS למעקב. האם יצליח להשתלב בקהילת הנשרים ההולכת ונעלמת של ישראל? ערב ערב, אנחנו מתחילים. שלום לכם, אחר הצהריים טובים. מה שהחל כביקור פרובוקטיבי מתוכנן בישראל, הופך היום לפרשייה שעלולה לפגוע קשה ביחסים שבין ממשלת ישראל למפלגה הדמוקרטית בארצות הברית. רשידה טליב ואילן עומר, אלו שתי חברות הקונגרס המוסלמיות מהמפלגה הדמוקרטית, מזוהות עם תנועת ה-BDS, ואמורות שתיהן לבוא לישראל מחר ככל הנראה. כאן שוקלים לאסור את כניסתן. שלום לכתבנו המדיני עמיחי שטיין. שלום עמיחי. הרי רק לפני שבועיים יצא הודעה או מסר משגרירות ישראל בוושינגטון, הביקור הזה יתקיים ונאפשר את כניסתן של השתיים, כי יש לנו כבוד לדמוקרטיה האמריקאית. מה קרה מאז? אנחנו לא יודעים בדיוק מה קרה מאז, אבל ניתן להעריך שבסופו של דבר היה פה את הגורם שנקרא דונלד טראמפ והיחסים שלו עם ראש הממשלה נתניהו. רק צריך להגיד, בחודשים האחרונים דונלד טראמפ ושתי חברות הקונגרס הללו, אילין עומר ורשידה טליב, כל הזמן מתעמתים. הקריאה הכי מפורסמת של טראמפ הייתה, תחזרו למקומות שלכם. כל הזמן עימותים, הם לוקחות את המפלגה הדמוקרטית בתפיסתו יותר שמאלה, יש להם עמדות מאוד קיצוניות כלכליות, גם ביחס לישראל, גם תמיכה ב-BDS, וכל הזמן מתעמתות עם דונלד טראמפ, גם בציוצים, הן מככבות, ולכן כנראה נכנס פה הגורם המכונה דונלד טראמפ. זה מה שגרם כנראה ב-48 שעות האחרונות לכל השינוי והדיונים מחדש סביב האם אולי לא לאפשר להם לבוא. נאמר לנו הפוקר מפי גורם מדיני שיש שיקול כעת שלא לאפשר להם להגיע בישראל, להגיע לישראל, סליחה, זה עדיין בדיונים, אנחנו לא יודעים מתי ההחלטה... אין כבוד לדמוקרטיה האמריקאית, בלשכת הממשלה חושבים שאפשר לצאת לאימות עם מפלגה הדמוקרטית, רק בגלל שהנשיא טראמפ עם כל הידידות שלו חושב שלא צריך לתת להם להיכנס לישראל? צריך להגיד... ראש הממשלה נתניהו במידה מסוימת נמצא פה במקום מאוד בעייתי. כמו שאמרנו, מצד אחד יש את דונלד טראמפ, מצד שני יש את מערכת היחסים של ישראל והמפלגה הדמוקרטית, את ממשל נתניהו והמפלגה הדמוקרטית, זה נכון, שגם ככה היחסים מאוד בעייתיים. נכון. ובהקשר הזה הוא צריך להכריע לכאן או לכאן, ואגב ראינו כבר קריאות של נשיא הוועד היהודי האמריקני, שאומר, תאפשרו להן להיכנס, יהיה כמה שהדעות שלהן מורעלות, תנו להן להיכנס באמת כדי שהביקור הזה איכשהו יעבור כמה שיותר מה שנקרא... בלי פרובוקציה האדירה שתקרה אם הם לא יגיעו. אני רוצה רק להשמיע לך דברים של המיעוט הרפובליקני בבית הנבחרים, שאומר ביחס להאם צריך לתת להם להגיע או לא. בוא נשמע את הדברים.
They should have come with their colleagues. They should have come together where they could have a meeting with Israel, with the Palestinian Authority, with those who were running against Bibi at the same time. You would get every view that you wanted to see. As long as you come with an open mind, open eyes, and open ears, I think you have a responsibility to come here to have an understanding. טוב, ויש לנו חדשות שמגיעות מארצות הברית. עמיחי, תרשה לצרף לשיחה שלנו את שליחנו בוושינגטון, נתן גוטמן, שמצטרף לנו. נתן, עם ציוץ של דונלד טראמפ שיוצא ממש בשניות האחרונות? כן, שלום דובי. למען הסר ספק, איזה תפקיד בדיוק משחק דונלד טראמפ בוויכוח הזה, ממש לפני דקה הוא מצייץ ויתרגם באופן חופשי מהציוץ שיוצא כרגע. זה יראה חולשה רבה מצידה של ישראל אם היא תתיר לחברות הקונגרס אומר וטליב לבקר. הן שונאות את ישראל ואת העם היהודי. אין שום דבר שאפשר להגיד או לעשות כדי לשנות את דעתן. מדינות מינסוטה ומישיגן, יהיה להם שם קשה, זמן, יהיה להם קשה להיבחר מחדש. הוא מתכוון למדינות שהן באות מהן. איזו בושה הן שתי אנשים האלה. כלומר, כך אומר הנשיא טראמפ. אם אנחנו מנסים להבין מה קרה מאחורי הקלעים, יכול להיות שמדינת ישראל, מלשכת ראש הממשלה, שגרירות ישראל בוושינגטון, באמת רצה להביע כבוד והערכה לדמוקרטיה האמריקאית, ולמרות שאנחנו מגרשים כל פעילי BDS לתת להן להיכנס הנה בגלל שהן נבחרות דמוקרטיות, אבל הוראה, הנחיה, בקשה, פנייה אולי מנשיא ארצות הברית, גורמת כאן להפוך את המדיניות, ואנחנו עושים, הופכים לעושי דברו של דונלד טראמפ בקשר למדיניות החוץ שלנו. בסופו של דבר ישראל נתונה כאן בין שני לחצים. מצד אחד, הדרג המקצועי שאומר, לא מתעסקים עם דברים כאלה, איך אתם יכולים אחר כך להיות פרטנרים של הדמוקרטים בקונגרס, או כשהם יהיו בשלטון, כאשר אתם לא נותנים אפילו לחברות קונגרס נבחרות להיכנס לתחומי מדינת ישראל. מצד שני, המסרים האלה של טראמפ, שעכשיו הם כבר לא בחדרי חדרים, אלה מסרים גלויים, שהוא מצייץ ל-70 מיליון העוקבים שלו, או כמה שיש לו, שאומר להם, אני רוצה שאתם תמנעו מהם להיכנס, או תהיה חולשה לתת להם להיכנס. ומבחינת של טראמפ, צריך להזכיר, זה מאוד חשוב העניין הזה, כי טראמפ הרי יצא לכל הטירדה שלו נגד חברות הקונגרס הלא לבנות, בטענה שהן לכאורה מתנגדות לישראל, ולכן הוא רוצה שהם, ציטוט, יחזרו למקומות שהם באו מהם. הוא צריך את ההצדקה הזאת של ישראל שתגבה אותו בעניין הזה, ולכן הוא לוחץ. אוקיי, נתן, תישאר איתנו, גם לך ישאר אתה, אני רוצה לצרף לשיחה הזאת, שר הכלכלה אלי כהן, איש הליכוד, כמובן, כולנו לשעבר, שלום לך, אדוני. שלום דובי. האם הפכנו לעושי דברו של דונלד טראמפ? האם אנחנו סוג של פקידים של נשיא ארצות הברית, שהוא מורה לנו לא לקבל נבחרות דמוקרטיות, אנחנו לא אוהבים אותם, לא את דעותיהן, לא את אמונותיהם, אבל עדיין מייצגות את המפלגה הדמוקרטית, זה מחצית מהעם האמריקאי. האם אנחנו הולכים להסתכסך עם מחצית מהדמוקרטיה האמריקאית? דובי, אנחנו צריכים קודם כל לבוא ולעשות מה שטוב למדינת ישראל. Okay. ואני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה היית מזמין אליך הביתה לארוחת ערב או לקפה מישהו שרוצה לבוא ולפגוע בך, שאומר לבוא ולהחרים אותך? ברור שהדבר הזה לא יעלה על הדעת. ואנחנו צריכים לבוא ולמנוע כניסה לישראל של כל פעילי BDS. כי מה הם מדברים? מה המסר שלהם לעולם? לבוא ולהחרים את מדינת ישראל. עכשיו מדובר בשתי חברות קונגרס, שנויות במחלוקת, אגב, לא רק על ידי המפלגה הרפובליקאית. תבדוק, גם על ידי המפלגה הדמוקרטית, מרבית האנשים שם אינם מסכימים עם העמדות שלהם שקורות לבוא ולהחרים את מדינת ישראל. יתרה מכך, יש אפילו רוב בקונגרס. למה לפני שבועיים יצא מסר משגרירות ישראל, שישראל עומדת לכבד את הדמוקרטיה האמריקאית? נכון, היא לא מסכימה עם דעותיהם, דעות מגונות, הן הרי לא מתכוונות בכלל לבקר בישראל, אלא בתחומי יהודה ושומרון. למה יצא המסר הזה, והאם עכשיו ההחלטה שעומדת להתקבל, אם אני מבין לך, תכף תסביר, אומרת שאנחנו כבר לא מכבדים את הדמוקרטיה האמריקאית? תראה, זה לא סוד שארצות הברית היא בעלת הברית שלנו, והיא המדינה שבה יש לנו את הקשרי הידידות הגבוהים ביותר. ולכן בסוף היום אתה מתנהג ברגישות כזאת או אחרת מול ארצות הברית. אבל גם להם ברור שהכניסה שלהם לישראל היא לא מובנת מאליה. ואני רוצה לך גם את הדבר הבא. לי אין ספק שאם חבר כנסת ישראלי היה מתוכנן להגיע לארצות הברית, שהוא היה בא ואומר מעל כל במה שיש להחרים את ארצות הברית, וארצות הברית היא בנושא הזה פושעת, וצריך לבוא ולפעול נגד ארצות הברית, אז נראה לך שבארצות הברית הרפובליקאים או הדמוקרטים היו בנושא הזה מסכימים שהם ייכנסו? ואתה יודע, שאני שומע את הצביעות הזאת מהשמאל, שאני שומע את ההתייחסות של דמר זנדברג במחנה הדמוקרטי, או איך שקוראים לזה, את כל
כל אותה צביעות, לבוא ולקרוא ולפרגן לכאלה שרוצים לבוא ולחים את מדינת ישראל. דובי, גם לדמוקרטיה יש את גבולות ההיגיון האם שלה. האם התקבלה החלטה לא בעניין? האם ממשלת ישראל תסרב את כניסתם של השתיים? טרם התקבלה החלטה בנושא הזה, יושבים על המדוכה, בהחלט שוקלים את הנושא. שוב, בוא לא נשכח שעדיין מדובר בשתי חברות פרלמנט, לא מדובר שלדעתי כל הפרסום שהם קיבלו, זה מניסיון שלהם להגיע לארץ, והם בונות כאן לבוא ולעשות פרופוגנדה, ולבוא וליצור דברים כאלה ואחרים, שיהיו על סדר היום מתוך מטרה דווקא להסית, לא לבוא ולקרוא לשלום, לא לבוא בנושא הזה בעד מדינת ישראל. ואני חושב שהם באות למדינת ישראל, אז אם הם רוצות להחרים אותנו, בבקשה, שיחרימו, שלא יגיעו. לכן בנושא הזה בצורה ברורה. הרי ברור לך, אבל השר כהן... אני, דובי, אני אקרא לא להגיע לישראל, ואני אקרא גם לקדם חקיקה שתמנע כניסה של פעילי BDS, ולא משנה מאיזה מדינה הם מגיעים, ולא משנה גם מה המעמד שלהם למדינת ישראל. אתה רוצה לבוא למדינת ישראל, אתה רוצה לבוא ולדבר, אתה רוצה לבוא ולהשמיע ביקורת, בבקשה. להחרים את מדינת ישראל, תישאר בבית שלך. אתה יודע דבר או שניים ביחסי ציבור. אם רצינו להוריד את הפרופיל של הביקור הזה, הרי בסירוב כניסתן אנחנו הופכים את העניין הזה לדבר הכי מדובר בעולם. האם זה מה שאנחנו רוצים, שסדר היום העולמי ידבר על איך ישראל אינה סובלנית לדעות שאינה דעותיה, ואיך היא לא מוכנה לקבל חלק מהמערכת הדמוקרטית האמריקאית? דובי, אין לי שום בעיה עם ביקורת שתהיה עניינית או כזאת. אבל לא של שתי אלה. יש לי בעיה של מישהו שרוצה להחרים את מדינת ישראל. בוא נפריד בין ביקורת, שאפשר לבוא ולהשמיע ביקורת עלינו ועל כל מדינה אחרת, לבין אחד שרוצה לבוא ולהחרים, לבוא ולפגוע במדינת ישראל. ואמרתי, גם לדמוקרטיה יש את גבולות ההיגיון שלה, והנה, הדעה שלנו היא לא רק דעה שלנו בנושא, תראה גם את הדעה שקיימת בארצות הברית, ותבדוק, לא רק במפלגה הרפובליקאית, גם במפלגה הדמוקרטית, שם אנחנו רואים שהן שנויות במחלוקת בצורה ברורה. ולכן, אם אנחנו עכשיו נמנע את הביקור הזה, צריך לבוא ולפעול מראש, גם בחקיקה, שלא יגישו בכלל בקשה לכל מי שהוא חבר ב-BTS, או כל מי שהוא פועל לבוא ולחמת בדיאת ישראל. תודה רבה. דובי, רק עוד משפט אחד. אני רוצה לומר לך שאני נמצא עכשיו במרכז פרס לשלום. אנחנו עושים כאן אירוע מדהים לטובת בני נוער עם יזמות ישראלית מדהימה, יוזמה שלנו כאן במשרד הכלכלה. בהצלחה, בהצלחה. אנחנו חוזרים לנתן גוטמן ועמיחי שטיין. עמיחי? מה שבעצם גם הציוץ של טראמפ בעצם, הוא שם את הדברים על השולחן בצורה רשמית, הוא הופך את זה בעצם לסיפור פוליטי מפלגתי אמריקני בצורה חד משמעית. כלומר, תמיד זה היה ככה, אבל בעצם טראמפ אומר, אני הנשיא טראמפ אומר, אל תכניסו את שתיהן, עכשיו תבחרו בינינו, כן, ונראה את נתניהו חושב אחרת. נתן, חזרה אליך, האם יש התייחסות של המפלגה הדמוקרטית? כי אם אלי כהן צודק, ואין שוליים שבשוליים המפלגה הדמוקרטית, וגם הם רוצים להקיא אותה מתוכם, נגיד, אז לא תצא הודעה רשמית, אבל מה עומד לקרות אם המפלגה הדמוקרטית מתלכדת במסר לראש ממשלת ישראל, לא, אתה צריך לכבד אותנו, ואתה צריך לכבד את הבחירה של החלק הדמוקרטי בעם האמריקאי. מה אז יקרה? קודם כל, הדמוקרטים כבר ניסו את הדבר הזה ב-2015, הם יצאו במסר מאוד חריף נגד ראש הממשלה, אל תבוא לקונגרס לדבר. הוא בא לקונגרס לדבר בכל זאת, כך שהמסרים של הדמוקרטים לא באמת עושים רושם גדול מדי בקריית הממשלה בשלב הזה. אבל אין ספק שהדמוקרטים, למרות שרובם לא תומכים בטליב ובאומר, למרות שהם מסתייגים מהעמדות שלהם גם בעניין ישראל וגם בנושא אחר, הם בסופו של דבר מייצגות את הקצה הפרוגרסיבי, שהוא לא המיינסטרים של המפלגה הדמוקרטית. אבל מרגע שדונלד טראמפ הפך אותן למטרה, מרגע שהוא בודד אותן בגלל צבע עורן, בגלל הדת שלהם, ותקף אותן, מאותו רגע כל הדמוקרטים מאחוריהם, ולכן כל פגיעה של ישראל באומר וטלב, למרות שהן לא פופולריות בכלל בתוך המפלגה, כל פגיעה בהם תתפרש כפגיעה בדמוקרטים. כן, אם נוכל לסיכום העניין הזה לראות שוב את הציוץ של דונלד טראמפ, עמיחי, אם תוכל לסכם אותו למי שיצטרף אלינו בדקות האחרונות. אז דונלד טראמפ בעצם אומר לראש הממשלה, נתניהו בעצם מעביר לו מסר, זאת תהיה חולשה גדולה מצד ישראל אם היא תאפשר לשתי חברות הקונגרס להיכנס לישראל, הן שונות את ישראל ואת כל העם היהודי, אין שום דבר שיכול לשנות את דעתם, כלומר שום ביקור בישראל לא ישנה את דעתם, וצריך להגיד בסופו של דבר, כמו שאמרנו, טראמפ אומר, או אני, או המפלגה הדמוקרטית, הוא לא מתיר לבנימין נתניהו, ראש הממשלה נתניהו, תחליט אתה את זה. הוא לא מתיר לנתניהו הרבה... אם עד עכשיו דנו בלשכת ראש הממשלה, עכשיו נראה מה יקרה. עמיחי שטיין, נתן גודמן, תודה רבה לשניכם, תודה. הותר לפרסום כי הצעיר שהותר בוקר בדירה במושב נווה ימין הוא ניב אוליאל, בנו של הזמר חיים
אוליאל, הוא נמצא מת באותה דירה. לצידו נמצאה גם גופתה של בת זוגו. ומבדיקה הראשונית עולה חשד כי השניים מתו ממנת יתר אחרי שצרכו כמויות גדולות של סמים ואלכוהול. בן זוגה לשעבר של האישה שנמצאה מתה היה ודיבר במקום האירוע. הם יצאו ביחד כמה חודשים, ואני דיברתי עם המשפחה שזה לא טוב הקשר, זה לא בריא. למה? אף אחד לא הקשיבתי, אני לא רוצה להיכנס לפרטים. למה חששת? חששתי, זה והחששות שלי לא סתם. הנה העובדות בשטח הזה. אורלי אלקלעי, שלום. שלום, דובי. הסיפור העצוב הזה התחיל בעצם בילד בן 12 שמחפש את אמא שלו. נכון, ילד בן 12 שנמצא לבד ביחידת הדיור ומחפש את אמו. ולא רק הילד מחפש את אמו, מסתבר שגם בני המשפחה שלה מחפשים אותה. ולא מבינים מדוע היא לא עונה לטלפון והם לא מצליחים ליצור את הקשר למעלה מ-24 שעות. ואז הם פשוט מגיעים לכאן, ליחידת הדיור, לאותה יחידת דיור, מדובר על שתי יחידות דיור סמוכות בחצר בית, כאן בנווה ימין. פורצים את הדלת של יחידת הדיור, של בן זוגה, ומוצאים את השניים בתוך היחידת דיור. צוות מד"א שמיד ניגש לשניים, מבין שאין לו כל ברירה אלא רק לקבוע את מותם, מאחר ומדובר שניהם ללא רוח חיים למעלה מ-24 שעות. המקרה הזה עצוב מאוד, אין ספק. האם ברור שאלימות לא הייתה שם וגם לא התערבות אלימה מבחוץ, ושמדובר בשימוש יתר של סמים ואלכוהול, זה הובר מעל כל ספק? כן, כי מי שנכנס לדירה, גם חבר טוב של הגבר בן ה-33, שהם פרצו דרך החלון, היחידת דיור הייתה נעולה, והם מצאו את שניהם במיטה הזוגית. על גופותיהם לא היו סימני אלימות, במקום היו בקבוקי אלכוהול רבים, וגם עוד סימנים כאלו ואחרים של צריכת סמים. זוהי הערכה כמובן הראשונית, שהגופות נשלחו לנתיחה במכון לרפואה משפטית באבו כביר, שהערבוב הזה של אלכוהול וככל הנראה סמים שייתכן מאוד שגם היה בהם רעל, משהו כאן קרה, הריאקציה הזו של השילוב של השניים, הוא זה שגרם למותם של שניהם, לא של אחד מהם. אין כאן, על פניו, החקירה לא מתמקדת כרגע ברצח והתאבדות, אין כאן סימנים כאלה, וזו ההשערה הראשונית של החוקרים שהגיעו לכאן וטיפלו בזירה. לכאורה, מדובר בשני דיירים שכנים, נכון? גבר ואישה, שפיתחו ביניהם מערכת יחסים, ונפגשו לאיזה... שיש ביניהם רומן, נכון, לא, כן. יש ביניהם רומן. הם בני זוג מזה מספר חודשים, גרים בשכנות באותה חצר, שניהם גרים כאן למעלה משנה. בשכירות. התפתחה כאן איזושהי מערכת יחסים בין השניים, ומכירים אותם גם כמי שהם נמצאים ביחד. שמענו גם עדות ממי שהיה בן זוגה לשעבר, שהוא טוען שהוא הזהיר אותה והזהיר את בני משפחתה ממערכת היחסים הזו, שהיא לא בריאה, שהיא לא טובה לה. והוא אומר, והנה, כנראה שצדקתי, ולזה זה הגיע. הוא היה מאוד נסער, הוא הגיע לכאן. כמובן שהזיקו את אביו של הילד, והוא זה שלקח את הילד מכאן, סמוך לשעה 6:30, 7 בבוקר, הוא זה שלקח את הילד מהמקום אליו הביתה. אם כן, כרגע ממתינים לתוצאות הנתיחה בכדי לקבוע את סיבת המוות באופן סופי, אבל אין ספק שמדובר בדבר... שאתה יודע, אנחנו טו באב היום, חג האהבה, ושני צעירים, מנועי 33-35, מוצאים את מותם כתוצאה, ככל הנראה, מאלכוהול וצריכת סמים, השילוב הקטלני הזה שגורם למותם. מצער מאוד ומיותר מאוד. אורלי אלקלעי, תודה רבה, מנווה ימין, תודה. תודה. נצא להפסקה קצרה ואחריה נהיה עם המחלוקת סביב המופעים בהפרדה, מה שהיה אתמול באפולה והיום בטבריה, והפרובוקציה של רון קובי. במופע שגרמה למאומה גדולה, וננסה להבין למה הוא נוהג כאן בלי חגורה ברכבו. וגם נהיה עם ההסתבכות של השחקן והמגיש קובי מחט, שנחקר אמש באזהרה וחשד לביצוע עבירות מין בצעירה תושבת אילת. האם התיק הזה מחזיק מים? לא בטוח. הפסקה, מיד חוזרת.
הערב נעסוק בסרטו החדש של קוונטין טרנטינו, יצירה מלהיבה או אכזבה קשה. נארח גם את הסופר יהודה ויזן וננסה לברר האם בספר הילדים החדש שלו יש רבדים אפלים במיוחד. ונציין את חג האהבה בדרך לא שגרתית. גאולה ולונדון הערב כבכל יום 7:20 כאן 11. סוכן תרבות, תרבות טובה לסוף השבוע. ילד עם שיתוק מוחין שובר את הלב בסרט היו היה ילד. אומנית שוודית אלמונית משנה את ההיסטוריה. נתן דטנר עונה לשאלון, וזמר חרדי צעיר נלחם על זכותו להדיר נשים. מחר ב7. נתראה. אני זוכר שאמא שלי אמרה, תקשיבו, בוא נה, זה קטן בשביל כל המשפחה שלנו. חשבה שמעלי זה בעצם החדר שלנו. אתיופים באמת רצים מהר, ממשטרה. איזה הכללה דוחה. מה, הפסקנו להיות נחמדים? אני צריכה מים. קובעים לך מראש מה אתה, מי אתה. מי שיצרה לי את האוטו, אומרת לי סליחה, רוצה לנקות לי את הבית? סליחה על השאלה, שלישי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות פרזיטים, זוכה דקל הזהב, פסטיבל כאן. יצירת פאר עצומה, פרזיטים, בקולנוע. ליביו AI. מערכת שמיעה מתקדמת, המסייעת לחיים טובים, נוחים ובטוחים, מבית אודיומדיק. והתחזית לשבוע, סכוניה דלמות. אין, בקיץ הישראלי, טורנדו. ערב חזרנו, אנחנו בעקבות המופע המופרד אתמול באפולה, אחרי שראש עיריית טבריה, רון קובי, הגיע להופעה של מוטי שטיינמץ שבאפולה אתמול, ועורר מהומה במקום. הציבור החרדי יוצא נגדו, הערב כנראה מהדורה השנייה של המהומה הזאת, כאשר הזמר מופיע בטבריה. עקיבא וייס כתבנו מצטרף אלינו, שלום עקיבא. שלום. קודם בוא נדבר על החלטת בג"ץ הלילה, שכמובן העתירה מוגשת מאוחר מדי, המופע כבר מתחיל שם באפולה, אבל בגץ כן פוסל את החלטת בית המשפט המחוזי בנצרת שאפשרה את קיום המופע. כן, הבגץ היה החלטה של בית המשפט מחוזי לפסול את האירוע הזה. ואז ש"ס עשו תרגיל חמוד והלכו לבית משפט מחוזי אחר, ועתרו נגד עיריית אפולה על החלטה שלהם בנושא איזה משהו שהם הגישו לבית המשפט. ואז בית המשפט המחוזי התייחס בעניין של עיריית אפולה, שהם יכולים להכריע בעצם, כן, בהפרדה לא. זה תרגיל יפה. עכשיו, הם עתרו לבג"ץ בעתירה, למרות שההחלטה של המחוזי לאשר את האירוע בהפרדה התקבלה ממש בצהריים לקראת הערב. ידעו כבר שזה כבר כנראה לא ימנע, גם השדולות הנשים כבר דיברו על זה, וגם היה עיכוב טכני גם, עד שהגיע שם... בכל מקרה, בג"ץ... בסוף בג"ץ נותן... הוא לא נותן התייחסות לנושא, הוא בעצם מדבר על, על התהליך, איך שזה קרה, שבעצם בית משפט מחוזי לא יכול לבטל החלטה שבית משפט מחוזי... ומטעמים פרוצדורליים, כן. הוא בעצם פוסל את ההחלטה של המחוזי שהתירה את קיום המופע הזה. ובאפולה המשיכו לרקוד. המשיכו לרקוד, וכמובן מתקפה של המפלגות החרדיות על בג"ץ. בסדר, נניח לזה בצד, זה אולי רלוונטי להופעות הבאות של מוטי שטיינמץ בפני קהל במימון ציבורי. אתמול באפולה, הקהל נהנה, אמנם משני צדדים של מחיצה די גדולה, ואז מופיע רון קובי, ראש עיריית טבריה. מה הוא מחפש שם? מחפש לעורר מהומות? רון קובי הוא, אם נלך קצת אחורה, רון קובי התחיל את הקריירה שלו, כל הקריירה שלו כראש עיר, לפני זה, בלייבים בפייסבוק, הרבה סטטה. עכשיו, בציבור החרדי היה באמת נהירה לכיוון טבריה. כי זה יותר זול, זה כבר לא... כבר מזור, אריה, המרכז כבר יקרים. עשינו על זה כתבה בזמנו בכאן 11, איך הציבור החרדי יוצא לפריפריה. והוא לא אוהב את העניין הזה. הוא לא אוהב את זה, הוא התחיל לייבים. הוא עכשיו נמצא במסע בחירות, ואת אריה דרעי על ראש שמחתו, כי הוא יודע שאריה דרעי במשרד הפנים זה חלק מהמשחק. אז הוא מצא את עצמו להגיע באירוע שאריה דרעי מגיע לשם, הציבור החרדי. שילבות מכל הסיפור הזה של מאשרים את התקציב של עיריית טבריה, ואריה דרעי יוצא להדיח אותו, ובג"ץ בינתיים עצר את העניין הזה. פרובוקציה לכל דבר. אין פה, אתה יודע, אחד שנלחם, והוא בעצם מכריז ברשמי שהוא נגד המגזר החרדי. הוא מגיע לאירוע של המגזר החרדי והוא התקבל, נראה לי מעניין. אוקיי, בוא נראה, יש לנו את הכניסה של רון קובי למופע באפולה? מיד נראה. אבל, כן, הנה זה מה שקורה עכשיו.
אז זה משודר כנראה אצל רון קובי בלייב שלו. ואז הוא מבסוט מהמהומה וחוזר הביתה, ומשדר גם את החזרה הביתה בפייסבוק, והחרדים עונים לו בצורה יפה. בואו נראה. אלה תמונות שמפורסמות ברשתות, וגורמים חרדיים, נקרא לזה כאן, מגלים ושמים לב לכך שרון קובי לא חוגר חגורת בטיחות, לא האנשים שיושבים לידו, לא הנוסעים מאחורה, כולם מזלזלים בחוק, וזה עולה היום לרשתות הסרטון הזה. כן, החרדים בעצם, אתה יודע, זה סוג של קרב מוחות גם, אתה יודע, מנסים כל אחד להציג, להסביר כמה רון קובי הוא לא רלוונטי ולא... תשמע, הדבר הזה יכול לעלות לו בהרבה מאות שקלים, אם אתה סוכם את כל האנשים שנוסעים בלי חגורות. שישה, זה הרבה נקודות גם. כן, כן. שהם רובן יושבות על הנהג יותר מאשר על הנוסעים. כן, אתה יודע, בסוף שאתה מקדש מאבק וזה... אז יכול להיות שבתחום הזה... אם צריך לשלם מחירים. יש פה ניצחון חרדי. אבל אנחנו חוזרים למוטי שטיימץ, הדמות הזאת שפתאום פרצה לחיינו. יש כאלה שמאוד הכירו אותה ויש כאלה שפחות, אם אני יכול להודות על העניין. יש לנו קטע מסדרה ששודרה כאן, בכאן 11. חסידי סטוק. חסידי סטוק, על תחילת דרכו של מוטי שטיימץ. בואו נראה, למי שלא הכיר. כשחתן מתחתן, אז יש את הקטע של קבלת פנים, שזה קטע מאוד רציני ומאוד מרגש. זה קטע, אצלנו מאוד מאמינים שחתן שמוריד דמעות ביום החופה, זה משהו מאוד מאוד גדול. ואומרים, וכן, וזה מבקש על כל החיים, וכמו שאתה פועל ביום הזה, אז אתה ממש פועל לכל החיים. אם גרמת לחתן לבכות, אז זה ברור, זה הסיפוק הכי גדול. אז זה היה פרויקטים, והיו מביאים אותי לחתנים קשים, אתה יודע, קשוחים כאלה, שצריכים לשבור אותם, אז היו מביאים אותי, כי אני הייתי עושה את זה עם כל הלב. ושם זה כבר היה תחילתו של ההתגלות, אם אפשר לקרוא לזה ככה. התחיל באמת בדינרים של החסידות, ומשם זה צמח, ואחרי שנה זה כבר היה אינפלציה, זה היה ניו יורק פעם בחודש, לונדון פעם בחודש, זה כבר הגיע למימדים שרובי לא דמיין. והבחור הצעיר הזה הפך למוקד ענייני דת ומדינה בישראל כן, של 2019. כן, אני רוצה להתייחס מנחת על מוטי שטיימץ. Okay. במגזר החרדי, מי שקצת מכיר, אוהב מוזיקה, הוא אחד הכוכבים הגדולים. באמת, בחור עם קול מאוד מיוחד. שלאט לאט נכנס, כל אירוע מיוחד שאתה רוצה להשקיע, איזה חתונה, רוצה להשקיע קצת, אז אתה תביא אותו, לרגש קצת, יש לו... כמה עולה אגב? אתה בדקתי, בקיבה, אבל מחירים שרצית? יש מחירים, עולה. יש מחירים. עולה. ובואו נדבר קצת על קדימה, לאן זה הולך. נכון. אז שבוע הבא צפוי עוד אירוע כזה. בנהריה, ושם ישראל ביתנו כבר מדברים... הערב בטבריה. עכשיו, ישראל ביתנו לא מדברים רק על הסיפור של ההפרדה, הם מדברים גם על התקציבים, מי משלם את זה. בעצם אומרים, אריה דרעי מגיע בזמן בחירות, כשר, אולי חלק ממימון של המשרדים שלו בנגב פריפריה. ראינו אתמול, דרעי נעם ב... כן, אבל מצד שני, אריה דרעי יכול להגיד גם, אתה יודע, אנחנו בסוף, זה אירועים שתוכננו, אולי היינו אמורים להיות בבחירות היום, זה דברים קודם, אבל זה יהיה מעניין. בסוף, הסיפור הזה של ההפרדה, אם אנחנו מלחת על הפרדה, זה משהו ש... הציבור הכללי, אני לא יודע כמה מצליח להבין שאישה, בחורה חרדית שרוצה ללכת להופעה כזאת ולרקוד וליהנות באמת, היא לא תוכל לעשות את זה באירוע ביחד. זה משהו שרק יאפשר לה. מילה אחת, כמו שמסכימים, כל עירייה מקצה חוף נפרד ומבינה שאם לא יהיה חוף נפרד, החרדים לא ילכו, אפשר גם להבין את זה. ובו הסיפור של הפעולה, אנחנו מדברים על מאות אירועים שם בקיץ האחרון, אירוע אחד לחרדים. אני מסכים אותך לגמרי, בוא נראה מה יקרה כשזה יגיע באופן ענייני לבגץ, ולא באופן טכני פרוצדורלי. זה מעניין, השלכות, אתה יודע, אם בגץ יכריע שאין דבר כזה, זה אירוע משמעותי מאוד מבחינת הציבור החרדי. עוד נראה לאן זה הולך. תודה רבה. תודה רבה. עקיבא וייס. עכשיו אנחנו רוצים לדבר עם חבר מועצת עיריית טבריה, שהערב מוטי שטיימץ מופיע בטבריה, מטעם ש"ס, יוסי אוקנין, שלום לך. שלום וברכה. אנחנו צופים למהומה הערב, אגב ההופעה הנוספת של מוטי שטיימץ, הפעם בטבריה? תראה, לפי מה שהציבור והלך רוח בעיר, כן, אנחנו כנראה מצפים לעוד פרובוקציה מבית היוצר של ראש העיר. תגיד, רון קובי מגיע למקום שיש בו חרדים, זה אומר התלקחות מיידית, ככה זה חייב להיות, זה... חוק מהטבע או שיש דרך אחרת? לא, ממש לא. בדרך כלל הוא בא, מכבדים, הציבור החרדי הוא ציבור רגוע ולא מתלהם, רק שהוא מתחיל, הוא פותח את הפייסבוק שלו ואומר כל מיני אמירות כאלה ואחרות, ואז טבעי שיהיה ציבור שזה יפריע לו. אבל זה רק מפריע, לא עושים כלום. אנחנו רואים את התמונות מאפולה אתמול. למה זה הגיע לידי אלימות?
אתמול זה לא הגיע לאלימות, בסך הכל רצו, צעקו עליו שיצא החוצה, אף אחד לא נגע בו. היה שם כעס נוראי, כי הוא תמך בכל העניין של הביטול של האירוע, ולאו דווקא, כל הזמן הוא מתלהם נגד המגזר החרדי, הוא עושה את זה בטבריה, והפולאים כנראה לא רוצים שזה יגיע לפתחם, אז הם קצת רתחו, לא מעבר לכך. האם נכון לקבל את הרושם, כך לפחות ישראל ביתנו טוענת, שהחיבור בין ש"ס, הזמר מוטי שטיימץ, אריה דרעי יושב ראש ש"ס, זה סוג של קמפיין בחירות, כשאתה מחבר את כל הנקודות האלה פתאום, יוצא איזה משהו שאולי כדאי לחשוב עליו? ממש לא, תראה, ש"ס הייתה ותמיד תהיה סוג של מפלגה חברתית, וזה לא משנה אם זה חרדי או ערבי, דתי או מסורתי, זו מפלגה חברתית. ואריה מייצג את כל החברה, אז הוא יכול להיפגש עם כל אחד. אתמול הוא היה לבמה באפולה. היום אולי הוא יהיה בטבריה, עוד כמה ימים בנהריה? לא, לא, לא. בטבריה הוא לא יהיה. היום הוא לא יהיה בטבריה, כי טבריה, היום האירוע הוא אירוע פרטי לחלוטין. זה של מלון שפה בטבריה, שיוזמה פרטית לחלוטין. היא שכרה את האולם מעיריית טבריה. הכל... ממש לא, אריה לא יגיע פה. ומה בנהריה? אתה מכיר את הסיפור שם? אני לא יודע, אני לא מנהל את הלוז של השר. אוקיי. אין לי מושג. אבל עוד מעט בחירות, ואם נמצא אירועים שבהם יושב ראש ש"ס יכול להופיע בהם, ויש הנחות לתושבים, וגם מוטי שטיימץ כמובן יהיה שם, ישראל ביתנו טוען שהחיבור הזה לא חוקי. אני לא חושב שזה לא חוקי, כי המשרד הזה... נגב גליל והפריפריה הוא לא עובד רק לפני הבחירות. זה כבר שנים, שנים רבות שהשר עוזר לכולם. לכולם, זה אם זה ערבים, יהודים וחילונים, חרדים. שוב פעם אני חוזר, ש"ס היא מפלגה חברתית לכולם, וללא הבדל דת, מין, גזע או מוצא, ולא משנה מה. אז כך שהוא, זה טבעי שהוא הסתובב. ולמקומות שהוא זה שיוזם והוא זה שעוזר. כן. אם זה היה מישהו אחר, ממפלגה אחרת, גם הוא היה עושה אותו דבר. טבעי לחלוטין. אמרת ש"ס תומכת ללא הבדל בין דת, גזע ומין, או לפחות בין המינים, היא מפרידה, כן? היא עם גדר גבוהה, כמו שראינו אתמול באפולה. לא, קודם כל זה לא ש"ס היא המפרידה. היא העותרת בנושא. אלא זה ציבור בתוך ש"ס, ובתוך גם מפלגות אחרות, דתיות וחרדיות נוספות, שזה אורח החיים שלו. הם לא רוצים שיהיה חיבור בין גברים ונשים מטעמי דת, מצפון ועקרונות מסוימים, שאנחנו מאמינים צריכים לכבד אותם, כמו שאנחנו צריכים לכבד את הקהילה הלהט"בית. יפה מאוד. אותו דבר, אותו רעיה. בג"ץ כבר פסל את ההפרדה אתמול, אבל העניין זה עוד יידון. תודה רבה לך, מרוקני. בבקשה. מעיריית טבריה, תודה. 100%, כל טוב. חודש ויומיים לבחירות, בנצי גופשטיין וברוך מרזל יכולים לנשום לרווחה. ועדת הבחירות המרכזית אמש לא פסלה את רשימתם עוצמה יהודית מלהתמודד בבחירות. הכל בגלל נציג מפלגת העבודה שיצא מהאולם בזמן ההצבעה. יואב קרקובסקי, ראש התחום הפוליטי, מצטרף אלינו. שלום, שלום. חשבתי שמפלגת העבודה רוצה לפסול את עוצמה יהודית, אז מה קרה שם? אם היית עוקב אחרי הדברים של יושב ראש מפלגת העבודה, אמיר פרץ, היית מגלה עד כמה מפלגת העבודה... מפלגה גזענית הוא קרא לעוצמה יהודית. תלמידיו של הרב כהנה, ובכל זאת... כן. מתברר שנציגו של אמיר פרץ, איש מפלגת העבודה, יותר מאשר איש מפלגת העבודה, היה עם אמיר פרץ גם בעם אחד. הלך עם אמיר פרץ כל חייו. אתה מדבר על? על סמי שושן. סמי שושן, סמי שושן, גיסו של אמיר פרץ, נשוי לאחותו של אמיר פרץ, פלורה שושן, לשעבר ראש עיריית מצפה רמון. מה קרה לסמי שושן? זה האיש, סמי שושן פשוט יצא מן האולם, איחר להצבעה, לא הגיע. אמיר פרץ מוציא אתמול הודעה מאוד ברורה שאומרת, יש טעויות אנוש, קורות טעויות אנוש, וצריך לקחת את הקרחיות. איזו טעות אנוש? מאיזה סוג? בעצם העובדה שמתקרבים להצבעה, סמי שושן פשוט לא היה באולם. לא, אז בסדר. מה, לחץ לו, היה חייב לרוץ הביתה? איזו סוגה? הסיבה לא ברורה לי. לא, אני אגיד לך למה. מבחינתו של אמיר פרץ, זה פאול מאוד מאוד גדול ומרכזי, כי זה היה על חודו של קולו של סמי שושן, כדי שאפשר יהיה אולי לפסול את עוצמה יהודית, ולהביא את זה לפתחו של בית המשפט העליון. עכשיו, האונוס נופל על מפלגת העבודה, ואמיר פרץ, כדי לנסות לחפר על הטעות של גיסו, מודיע בצורה ברורה, מפלגת העבודה היא זו שתעתור לבג"ץ על מנת לפסול את עוצמה יהודית. תכף
תכף נראה את הסרטון של המחנה הדמוקרטי שמתפרסם היום, אבל זה בהחלט עורר שמועות על איזושהי קונספירציה שאומרת, הנה, אמיר פרץ כבר נמצא בממשלה של נתניהו. קורץ לנתניהו פעם נוספת. וכדי לפרגן לו על העניין הזה שכבר כביכול הוא סגור בממשלה של נתניהו, הוא דואג שעוצמה יהודית כן יוכלו להתמודד בבחירות. למרות שאני חושב שפחות רשימות ימין שמתמודדות, זה אולי דווקא יותר טוב לנתניהו, ופחות סיכוי לאובדן קולות. נתניהו לכאורה רוצה זה מאוד מסובך, אבל נתניהו לכאורה לא רוצה שאף קול יאבד. מצד שני, אם עוצמה יהודית תרד מסך הפתקים, אז הפתקים שלה ילכו לאנשהו. או שזה ילך לליכוד, סביר להניח שזה ילך יותר לכיוון ימינה, או אפילו משה פייגלין. Okay. אבל בכל מקרה מבחינתו של אמיר פרץ, פאול רציני קשה, והמחנה הדמוקרטי מאשים אותו בלא פחות מאשר דיל. בוא נראה את הסרטון של המחנה הדמוקרטי, הנה. בשביל שנתניהו ימלט מעונש, סמוטריץ' יקבל סיפוח, פרץ יקבל נשיאות, ליברמן יקבל כיסא, וגנץ יקבל רוטציה. אחרי הבחירות כולם יסגרו דילים, ואתם תקבלו עוד ממשלה ימנית. רק אצלנו אין דילים. הדיל היחיד שלנו הוא להחליף את הימין. זה אומץ. אז כמובן שמפלגת העבודה מכחישה שהיה איזשהו דיל, טעות אנוש. אבל מבחינתו של אמיר פרץ... שאני לא מצא את הדרך לכיסא כנראה. לא, אבל מבחינתו של אמיר פרץ זה פאול גדול, כי מדובר במקורב מאוד מאוד מאוד... גיסו. גיסו, איש סודו הפוליטי. הם הלכו יחד בשדות מפלגת העבודה ועשו מהלכים על מנת להבטיח את בחירתו של אמיר פרץ במחזור הקודם, ובהתמודדויות הבאות לאחר מכן לא מעט. אני רוצה לראות אותך קטע מתוך נאומה של סתיו שפיר, אתמול בוועדת... שעבר מפלגת העבודה. המרכזית שעבר מפלגת העבודה, שרוצה לפסול את עוצמה יהודית, וככה בין השורות איזה מישהו צועק משהו שעלול להתפרש כמו איחול ותקווה למותה, חלילה. ליישום האיומים. לחיסולה, חלילה, של סתיו שפיר. הנה נשמע. מי שמעז לעמוד ולהתנגד להם, הם יאיימו עליו, עשרות אנשים יאיימו על חייו, כדי שלא יעז להתנגד בפעם הבאה. אבל יש הוכחה. כך הם ניסו, כן. כך הם ניסו לעשות לי באופן אישי. טוב, רק דקה. ושהצליחו. כן, יוסמן, אני מבקש ממך. אני באמת מבקש. מי הוא אותו יוסטמן שמאחל לאלה שמנסים לחסל את יריביהם, שהלוואי שיצליחו במקרה של סתיו שפיר? זהו אברהם יוסטמן, נציגה של אגודת ישראל מתוך יהדות התורה בוועדת הבחירות המרכזית. צריך להגיד שבוועדת הבחירות אגודת ישראל מיוצגת לבד, ללא דגל, כי הן תמיד מתפצלות בבחירות כדי להבטיח לעצמם יותר תקציבים. מה הוא אומר על העניין הזה? שתפסנו אותו באיחול לא שאלתי אותו לגבי העניין הזה, אבל אני מניח שאתה שמעת את השופט חנן מלצר גוער בו גערה מאוד מאוד ברורה וחד משמעית שהדבר הזה לא מקובל בדיוני הוועדה. לפחות השופט תפס תניה. זאת הנקודה שבה עוד סתיו שפיר הייתה על הבימה ודיברה יותר מאוחר בהמשך נאומה, מלצר יצא כבר נגדה וסגר לה את המיקרופון כי פשוט לא הפסיקה לדבר. הוא רוצה רק לסגור את הנאום, לא מעבר. לא יהיה מלא אבל. תודה רבה, יואב קורקובסקי, תודה. מה קורה עם קובי מחט, השחקן, מגיש הטלוויזיה, נחקר באזהרה בחשד לעבירות מין שביצע לכאורה בתושבת אילת. דניאל עזר, כתבנו, מצטרף אלינו. דניאל, שלום. מתי הפרשה הזאת צצה אל השטח? כן, תראה, הפרשה למעשה מקבלת תעודה ממש שלשום, אחרי שקובי מחט נחקר באזהרה במשטרה בחשד לאונס וביצוע עבירות מין באותה אישה בת 39. הפרשה הזו מאוד מסובכת, מאוד מורכבת. היא מתחילה למעשה כבר לפני כשנה, בחודש ינואר האחרון, שקובי מחט הוא זה שמתלונן ראשון נגד אותה אישה. הוא טוען שהיא מטרידה אותו ו... בני משפחתו, מוציא אפילו נגדה צו הרחקה. אותה אישה מגיעה לחקירה, ובמהלך אותה חקירה היא למעשה פורסת את גרסתה בפני החוקרת, בפני החוקרים, ואז שם למעשה מעלה את הטענה שקובי מחט הוא זה שאנס אותה וביצע במעשים מגונים בעוד שני מקרים שונים. עברו מאז חודש ינואר עד עכשיו הרבה מאוד חודשים. אתה יכול אולי להבין גם מפחדות
מבחינה של המשטרה, איך אולי הם מתייחסים לאירוע הזה. הרי אנחנו יודעים, כשאישה מגיעה לתחנה ומגישה תלונה, בדרך כלל זמן קצר מאוד אותו חשוד מגיע ונותן גרסה. פה המשטרה לוקחת את הזמן, זה יכול אולי להצביע מבחינתם על איך הם רואים את הדברים האלה. ובימים ממש היום, כבר גם אתמול, אנחנו רואים ממש מלחמת גרסאות מצידה של המתלוננת. כן, בוא תן לי להקריא לך דברים שהיא אומרת לורד פלמן, כתבתנו, ממש היום. היא אומרת, הוא מימש איתי את הפנטזיות המיניות שלו, אם אפשר שנראה את זה. הייתי שחקנית בתחילת הדרך, לא רציתי שיסרוף אותי בתעשייה, הוא ניצל אותי מכף רגל ועד ראש. הכרנו לפני כמעט 3 שנים ואת מלון באילת, עבדתי בצוות בידור, הוא הגיע כדי להעביר פעילות לאורחים. טיילנו בעיר, רק שנינו, בסוף נסענו לבית ההורים שלי, שם הוא אנס אותי. לא רציתי להתמודד, להרוס לו את החיים, החלטתי להתמודד עם זה בעצמי, וזה אולי, אם נסע להסביר, לא רציתי להרוס לו את החיים, מדוע עבר זמן כל כך ארוך מאז קרות המקרה ועד הגשת התלונה. כן, זו הטענה שלה לשאלה למה היא לא הגישה את התלונה למעשה מיד אחרי המקרה הזה, וחיכתה שהיא זו שתגיע לחקירה ואז תגיד את גרסתה. גם צריך לומר, אחרי אותו מקרה, השניים לטענתה ניהלו רומן במשך מספר חודשים. זו גם שאלה שכמובן יכולה להחליש אולי את טענתה מצד כל מי שנחשף לסיפור הזה. אם היא טוענת שהיא עברה אונס, כמו שהיא אמרה, איך היא מקיימת, מנהלת מערכת יחסים לאחר מכן? כן, גם היום יצאו כל מיני הודעות גם מהצד שלה, שהיא שולחת מראה, הודעות, שוב, צריך לקחת את זה בקונטקסט מוגבל, כי אנחנו, אין תאריכים, מתחילים רק להוציא כל מיני שברירי הודעות משני הצדדים. היא למשל אומרת באחת ההודעות, הבנתי כמה ניצלת אותי, ניצלת אותי מינית, שנה וחצי שמרתי עליך ולא סיפרתי דבר לאיש. הוא מצידו, עורכי דינו של קובי מחט, מוציאים הודעות שבהם היא דווקא מספרת, מראה שהיא מאוד אוהבת אותו, היא כותבת לו, אני אוהבת אותך כל כך, אתה עושה לי טוב, הודעות בסגנון הזה. ועוד מעט נהיה עם פרקליטו של קובי מחט שיציג את גרסתו. דניאל עזר, תודה רבה לך בשלב הזה, תודה. כאמור, עוד מעט פרקליטו של קובי מחט. אנחנו יוצאים להפסקה, ואחרי אני אגע עם התמונות הראשונות שנטפליקס מפרסמת, לקראת שידור הסדרה החדשה, בכרבו של סשה ברון כהן, שמשחק את המרגל הישראלי אלי כהן, שנתפס כזכור בסוריה אחרי שהתברג לצמרת השלטון הסורי. הפסקת החזית, מיד חוזרת. התחזית בחסות סטאר 7. תתרגלו לישון אחרת. לישון עם סטאר. והתחזית לשבוע, סכוניה דלמות. אין, בקיץ הישראלי, טורנדו. סטאר 7, תתרגלו לישון אחרת. לישון עם סטאר. והתחזית לשבוע, סכוניה דלמות. אין, בקיץ הישראלי, טורנדו. השבוע נדבר על העלבת עובד ציבור, חוק שמכניס אזרחים למעצר כי הם קיללו שוטרים, כי שוטרים הם מאוד רגישים והם הכי נעלבים מזה שאתיופים. תכף מתחילים. תביעות כאלה מהסוג הזה, ברור שהם נועדו להשתיק את העיתונאית החוקרת. אנחנו מגיעים בשעת בוקר מוקדמת לבית של רון קובי, הוא יוצא אליי, אומר לי שלום והכל בסדר. ברגע שאני מתחילה לשאול אותו שאלות תחקיריות על דברים שלא נוחים לו, הוא שולף מצלמה, מתחיל לצלם אותי. דברת יפעת, נסע אותה לתחקירים. ומה פתאום, ואיזו חוצפה. לא מקובל עליי. את, אני חושב שאת אישה שלא מבינה מה את עושה. מי עד שתעשי עליי תחקיר? Mind your own business. ואני עומדת, ואני פשוט המומה, אני המומה מהסיטואציה. ואני מבטיח לך שזה יטופל ביד קשה. אני מגלה שרון קובי הוציא לי צו נגד הטרדה מאיימת. זה היה ניסיון בוטה
להשפיע על זה שאני אעשה תחקיר. אני לא צריכה לרצות את המאוינים, אני צריכה לעשות עבודה עיתונאית. מה שאני הכי אוהבת בעבודה בכאן חדשות, זה את היכולת הזאת באמת להיות בלתי תלויה. חדשות הערב, בכל ערב, בשתי דקות לשמונה. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. טסים לחול? מחפשים פתרון לצמחים? הגרעין. פתרונות השקיה לבית. בפריסה ארצית. ליביו AI. מערכת שמיעה מתקדמת, המסייעת לחיים טובים, נוחים ובטוחים. מבית אודיומדיק. לייט. עוברים דירה? לייט. לייט. מחסני תאורה. באתי, נדלקתי. פרזיטים, זוכה דקל הזהב, פסטיבל כאן. הקהל מריע ומוחא כפיים. פרזיטים, בקולנוע. שלום לפרקליטו של קובי מחד, עורך דין יניב סגב. שלום רב, קובי. דוב, טוענת הפרקליטה של המתלוננת שמה שקורה כאן זה השיטה שבה התוקף מנסה להקדים את הקורבן, וזו הסיבה שקובי מחד הקדים תלונה לתלונתה של המתלוננת, אם נקרא לכך, אם תוכל להציג את גרסתכם. אז טוענת מהמתלוננת או פרקליטתה, אינני יודע מי. אני רק יכול לומר כך, תחילתם של דברים לפני כשלוש שנים, ועל פי הנטען, המעשים שבוצעו בה בוצעו לפני כשלוש שנים, למשטרה נמסרו ראיות חד משמעיות על כך שהיא מאיימת, עוקבת, מטרידה, מאיימת, מבצעת דברים שאני לא יכול לפרט כאן, אבל חמורים מהחמורים ביותר שכאן. למה היא עושה את זה? עוד שנייה אני אשיב רק לשאלה הקודמת ואז. לפני כשמונה חודשים קובי מחליט שקלו כל הקיצים כאשר היא מאיימת על אשתו, החשודה מאיימת על אשתו. החשודה נעצרת, נחקרת מספר פעמים באזהרה, ואז לפתע שולפת את הקלף המנצח, הוא תקף אותי מינית. יש לנו ראיות חד משמעיות שאומרות ההפך, ודי לחכימה ברמיזה. אם בכל זאת תוכל לשתף אותנו, מכיוון שאנחנו כן יודעים שהייתה מערכת יחסים ביניהם אינטימית, והיא טוענת שלפחות חלקה או תחילתה במה שנעשה בכפייה. לא תחילתה, לא אמצעה ולא סופה הייתה בכפייה. אני מודיע לך, אני מכיר את הראיות ואני ערכתי אותן עבור המשטרה. לא ערכתי במובן של להתערב בתוכן, אלא בצורה שבה הם נמסרו. אין כאן אבק של אשמה פלילית או של עבירה פלילית שבוצעה כלפיה, וההפך הוא הנכון. אמרת מערכת יחסים, אני שוב רומז, מערכת יחסים יכולה להיות גם תוך כדי אילוץ, וזה מה שקרה. קובי אולץ לקיים מערכת יחסים עם החשודה, ואני מקפיד לקרוא לה חשודה, כי זה מה שהיא. בוא תסביר לי את זה, כי זה אולי יכול להיות, אבל זה לא פרקטיס הרווח, כן? שגבר מאולץ לקיים מערכת יחסים. נכון, נכון. אתה רומז שקובי מחט הוא הקורבן הנאנס כאן, אם אפשר לשאול את זה כך? אני אומר שקובי מחט הוא הקורבן כאן, נקודה. עכשיו, כאשר עניין לנו בסטוקרית מקצועית שעורבת ומציקה דרך קבע לידוענים, ובהמתחתי מספר של ידוענים כאלו שהשמות שלהם הועברו למשטרה לצורך בדיקה של אמיתות הטענה הזאת, אז כאשר מדובר במקצוענית כזאת, אני מבטיח לך שכל אחד מאיתנו יכול ליפול בפח הזה. התיק הזה, אתה חושב, עומד להיסגר? תיק החקירה נגד קובי מחט? אני סמוך ובטוח, לאור הראיות שאני מכיר באופן אישי, ועל סמך הניסיון שיש לי בפרקטיקה הפלילית, התיק הזה ייסגר, והוא ייסגר מחוסר אשמה, בשונה מהתיק שהוגש כנגדה ומהתלונה שהוגשה כנגדה, והכוונה היא לאיומים ולאיומים הקשים שהיא השמיעה כלפי אשתו של קובי, שהיא תרצח אותה, כך במפורש. איומי רצח כנגד אשתו של קובי. חד משמעית, כן. ולכן גם באו הדברים לפתחה של המשטרה, ואני אומר בעניין הזה, דוב, לסיום. אדם שיש לו קופת שרצים לכאורה על גבו, לא ירוץ למשטרה ויבקש ממנה, להזיז ממנו את החשודה, ואם ככה היו הדברים, ובהנחה וקובי הוא אדם אינטליגנט והוא כזה, הוא לא היה פונה למשטרה, אם הוא היה יודע שיש לו קופת שרצים כזו על הגב. תודה רבה לך, עודין סגב, תודה. בשמחה. ערב ערב בכל יום, 5 דקות לפני 5, מיד אחרינו ליאת רגב, ו10 דקות לפני 7, עולם היום, עם מואב. מואב, מה נשמע אצלך הערב?
שלום דובי, הערב בעולם היום נספר על אזרח צרפתי, קוראים לו נפוליון בונפרטה, הוא נולד בדיוק לפני 250 שנה, עמנואל הלפרין יהיה כאן כדי לדבר על הפער גדול כל כך בין הדימוי ההירואי לבין המציאות בה נפוליון היה רודן אכזר מאוד. וגם נספר על סרטו החדש של טרנטינו, בו הוא חוזר ללוס אנג'לס של שנות ה-60 ולקאט של צ'רלס מנסון, ננסה להבין מה רוצה טרנטינו להגיד לנו על אמריקה של ימינו דרך המבט לתקופה ההיא, ולמה זה נחשב לסרטו האישי ביותר. כל זאת ועוד אצלנו, העולם היום, 6:50 כרגיל, היו איתנו. תודה רבה לך, מואב, תודה. תעלמות מותו של ג'פרי אפסטין, נחיתת אונס בשדה טירס, עניינים אחרים, כתב חדשות החוץ יואב זהבי איתנו, אבל יואב, אי אפשר בלי להתחיל עם הפרשה שמטלטלת גם אותנו, גם את הפוליטיקה האמריקאית. האם ישראל עומדת לאפשר את כניסתן של שתי חברות הקונגרס הדמוקרטיות? מה אתה יודע לחדש בנושא כן, הזה? כן, אז לפי דיווח בעיתון ה-National שיוצא באיחוד האמירויות, אנחנו מדווחים שבישראל החליטו שלא לאפשר את כניסתן של רשיד אטלאי ואילן עומר, חברות הקונגרס הדמוקרטיות. זו הטענה שכבר נפלה החלטה וסורבה כניסתן. אנחנו כאן בארץ עדיין לא יודעים את זה. אלו דיווחים בייחוד האמירויות, נכון לשעה זו דובי, אנחנו חכה לאישור רשמי מגורמים ישראלים כאן. אוקיי, יש לנו כן התבטאות של אליזבת וורן, סנטורית דמוקרטית בכירה, כפי שמעלה מיכאי שטיין, והיא אומרת שישראל לא תקדם את ענייניה ותציג את עצמה כדמוקרטיה סובלנית, על ידי כך שתמנע מחברים, חברי קונגרס שנבחרו, מלבקר פה בארץ בגלל דעותיהם הפוליטיות. זאת אומרת, זה כבר לא השוליים של המפלגה הדמוקרטית, אלא כבר אליזבת וורן, אחת הבחירות במפלגה הדמוקרטית, שכבר נותנת... מועמדת בפריימריז. מועמדת לנשיאות, כמובן. בפריימריז של המפלגה הדמוקרטית. אז היא כבר נותנת תמרור אזהרה לישראל, וזה כנגד הדרישה של דונלד טראמפ מישראל, אל תיתנו להן להיכנס לשתיים האלה. כן, ראינו לפני 40 דקות את הציוץ של דונלד טראמפ, שאומר שישראל תהיה חלשה, היא תפגין חולשה אם היא תיתן להם להיכנס. עכשיו אנחנו מדווחים ממקורות זרים, בייחוד האמירויות שבישראל החליטו שלא לאפשר להם להיכנס. תהינו מה יגידו באמת ראשי המפלגה הדמוקרטית. הנה אנחנו מקבלים עכשיו את התגובה החד משמעית של אליזבת וורן. ואנחנו בהחלט מסלול התנגשות עם הדמוקרטים, אבל לפחות פועלים לסביבות רצונו של הנשיא טראמפ שהנחית עלינו כנראה את ההחלטה. בואו נדבר על ג'פרי אפסטין, והחשד שמה אולי לא רק התאבדות הייתה בסיפור הזה. כן, כבר החשד הזה היה, כן, סימן השאלה זה כבר רץ מיום שבת, מהרגע בעצם שגופתו נמצאה. ומה קורה בשלטה? לפנות בוקר מפרסם עיתון הוושינגטון פוסט את ממצאי נתיחת הגופה הראשוניים. שם אומרים מפי מקור שמעורה בפרטים, שנמצאו שברים בצוואר של ג'פרי אפסטין. עכשיו, שברים בצוואר, אנחנו יודעים, זה קורה הרבה פעמים כשאנשים תולים את עצמם, זה דבר שקורה בדרך כלל. החבל מתהדק, מה לעשות? החבל מתהדק, הצוואר נשבע הרבה פעמים, רק שבוושינגטון פוסט דיברו עם מומחה לעניינים כאלה, והוא אמר שאחת הפציעות שאותרו בצווארו של אפסטין, מוכרת יותר במצבים בהם אדם נרצח בחניקה. מה זה אומר דובי? כן. שאלה מי היה שם, והאם מצלמות הטלוויזיה צילמו איזה משהו אז לא, כרגע לא אין לנו. מה שאנחנו יודעים שבמצלמות, שבתאו של ג'פרי אפסטין לא היו מצלמות באותה עת. מה שאנחנו יודעים שהסוערים לא ביצעו את עבודתם כפי שנדרשו, הם היו צריכים להיכנס בכל חצי שעה. נמנמו במשמרת כנראה. זה לא קרה. שוב בתי הסוהר טוענים שזה עקב מחסור בכוח אדם. סימן השאלה הזה, אודות מותו של הפדופיל המיליארדר, רק הולך וגדר. אוקיי, בוא נדבר על העניין הבא. נס ברוסיה, אם אפשר לקרוא לזה ככה, או לפחות מקצוענות מדהימה של הטייס, שכמו אז בניו יורק, שהוא הנחית את המטוס בהדסון, נכון? הפעם זה בשדה טירס, פחות פסטורלי, אבל... כן, תראה. מטוס של חברת... יפה. כן, מטוס של חברת אורל איירליינס, ממריא היום ממוסקבה, בדרכו לסימפרופול בחצי האי קרים. ציפורים נכנסות לשני המנועים של המטוס, אין זמן אפילו לחזור לנמל התעופה. אין ברירה, ואז זה קורה. ואלה תמונות? מהנחיתה. מהנחיתה, אחד הנושאים מצלם. עכשיו, אתה רואה שם שמסביב זה לא ממש נראה כמו שדה תעופה, כן? אז כמו שאמרת, זה שדה טירס, דובי, והנושאים... והמטוס בהחלט מטולטל, אנחנו רואים שהמצלמה עפה מהיד. כן, המצלמה עפה מהיד, זה שדה טירס, המגלשות החירום של המטוס נפתחות, הטייס מכווין את הנושאים החוצה, אף אחד לא נהרג. תשמע, אלה היו יכולות להיות, בוא נראה את זה שוב, אלה היו יכולות להיות השניות האחרונות בחייו של הנושא הזה שמצלם,
אם הטייס היה קצת פחות עם היד על ההגה, נכון? כן, 233 נוסעים ואנשי צוות היו על המטוס הזה. אף אחד לא נפגע באופן משמעותי, כמה פונו לקבלת טיפול בבית חולים, הכל פציעות קלות וממש נס. בקרמלין כבר הכריזו שהטייסים יקבלו אותות כבוד על הביצוע הזה. אגב, זה לא מטוס רוסי, אנחנו רגילים בכל מיני תאונות משונות כאלה ברוסיה עם מטוסים הפעם ישנים מברית המועצות. זה מטוס של איירבס, A321, מטוס מאוד נפוץ, יצאו 2,000 חתיכות כאלה בעולם. לחברת ארקיע, אגב, יש מטוס כזה. תגיד, הטירס. כן. לא נכנס בגלגלים של המטוס כשהוא נוחת בשדה טירס? אני לא בדיוק יודע אם הוא נכנס בגלגלים של המטוס, אבל המטוס ככל הנראה יישאר שם. אם נוכל לראות, להרבה חובבי קולנוע זה הזכיר המבצע הזה איזשהו סרט של אלפרד היצ'קוק. הסרט... אני שכחתי את שמו, כן. הסרט הזה של אלפרד היצ'קוק זה עכשיו בשנת 59, עם... מזימות בינלאומיות. מזימות בינלאומיות כמובן, נכון, נכון. מטוס הראשון שרודף אחרי הדמות הראשית, המרגל לכאורה, רוג'ר טורניל, הוא מנסה להתחבא בשדה הטירס, כן, זה לא ממש עובד לו. בסוף הוא מצליח להימלט. בוא נשמע מה אחת הנוסעות במטוס ברוסיה, במטוס של היום, אמרה. Там у нас, в принципе, гробовая тишина была. Все просто ждали своей участи. Резкий удар о землю, когда вот... Ну, я просто держала маленького ребенка, потому что вес небольшой, я боялась, что там ее трясти вообще будет. יפה, אז עכשיו אפשר לעשות... כולם בסדר, גם אני בסדר אחרי הבלבול. היצ'קוק, כן, בעולם הוא. זכור יותר חייתך. תודה רבה, יואב, זה אבי. כתב חדשות החוץ. שלושה שבועות לפני שהיא עולה לאוויר, נטפליקס משחררת אתמול תמונות ראשונות מהסדרה המרגל, בהשראת הסיפור האמיתי של אלי כהן, סוכן המודיעין הישראלי, שהתברג לצמרת השלטון בסוריה. אנחנו רוצים לדבר עם ביתו של אלי כהן, עם סופי בן דור. שלום, סופי. שלום, דוב. סופי, כבר הספקת לראות את התמונות הראשונות מהסדרה המצופה והמדוברת כל כך? ראיתי 4 תמונות בערך. זה נראה דומה קצת. יכולתי לדמיין שם את אבא, אבל זה 4 תמונות בודדות. זה לא נתן לי ממש מושג על הסדרה. לא הראו לכם באופן פרטי ואינטימי את הסדרה מראש? עדיין לא, מנסים לסדר לנו הקרנה, אני מקווה שזה יהיה בקרוב, לפני ספטמבר. אתם הייתם בסוד העניין, נכון? גידי רף, היוצר, עבד בשיתוף פעולה איתכם, עד כמה שאני יודע. גידי רף, אחרי שהוא סיים לכתוב, ואחרי שהוא שיתף פעולה עם נטפליקס, פנה אלינו, ביקש את רשותנו, ביקש את התגובות שלנו, ועבד איתנו... על ההרגשות שלנו ועל אם יש לנו מה לדייק ועזרנו כפי שיכולנו. מה הייתה התחושה שלך מקריאת התסריט שזה הולך לשקף את הסיפור של אבא כמו שאת מכירה אותו? מההיכרות הקצרה עם גידי רף הבנתי שהוא הולך להיות צמוד ומימן כמה שהוא יכול. ביחד עם זה, זה לא סיפור מדויק של חייו של אבא, אלא זה סרט עלילתי שמתאר את סיפור חייו של אבא, אבל עם איזשהו חופש אומנותי. אני מסוקרנת לראות מה ההבדלים שם וכמה דמיון זה לסיפור שלנו. אני מבין שבהתחלה הייתה לכם רתיעה מהרעיון שסשה ברון כהן הוא שיגלם את אבא שלך. היו חששות. הייתה לנו רתיעה בכלל מהסיפור הזה של יצירה שהיא לא דוקומנטרית. והשחקנים הם לא אנחנו. לדמויות שמייצגות אולי גם טעם אומנותי שרוצה קהל כלל עולמי. ובתפקיד הראשי קומדיאנט, אין מה לומר, אנחנו רואים קטעים מהסרטים המצחיקים של סשה ברון כהן. גידי רף ניסה להרגיע אותנו עם זה שסשה הוא אינטליגנטי, רגיש, ושהוא יכול לשחק טוב מאוד גם דרמה. אני מקווה לראות את זה. מקווה לראות שזה ככה. תגידי, יש סיכוי ולו קלו שדבר כזה, את יודעת, לנטפליקס יש אימפקט חזק בכל העולם, הדבר הזה יכול לטלטל את המערכת, לעשות משהו טוב בקשר לחזרתו של אבא שלך לארץ, שרידיו, כמובן של אלי כהן? אין לי מושג, אבל אני מקווה שכן. אני מקווה שהסיפור ההומני... שעברו מספיק שנים, יביאו לסיום שאנחנו מחכים לו להבאת העצמות של אבא לארץ, לקבורה.
אולי בשאר אסד יראה את הסדרה ומשהו ככה בלב שלו יזוז? או ש... לא נראה לי שבכיוון לא. שלו, אולי מסביבו. אולי פוטין שעזר לנו הרבה להחזיר את עצמותיו של זכריה באומל. אני מקווה שזה כיוון טוב. כולנו תקווה יחד איתך. וכולנו מחכים לשישה בספטמבר, תעלה הסדרה המרגל, או אלי, כפי שהיא קרויה בעברית לשידור בנטפליקס. הרבה תודה לך, סופי בן דור, שצרפת אלינו. תודה רבה. תודה, דוב. דוב, ביי. לסיום, נשר שנמצא לפני כשבוע באזור רמת הנגב, כשהוא מורעל, הוחזר היום לטבע אחרי טיפול רפואי ושיקום, הוא זכה ל-TUK-48, ואנחנו רוצים לדבר עליו עם אוהד הצופה מרשות הטבע והגנים. שלום לך, אדוני. שלום וברכה. מה שלומו של K-48? בינתיים מצוין. אתמול, אחר הצהריים, אתם משלחים אותו לדרכו חזרה לטבע, וזה מסיים בערך שבוע של טיפולים, נכון? נכון מאוד, בדיוק. ספר לנו. הנשר נאסף לפני שבוע בשולי יישוב בפזורה הבדואית, כשהוא תשוש או במצב גופני כזה שאפשר רגע אליו, מיד הוא הוסע במהירות האפשרית לבית החולים לחיות בר אשר בספארי, כדי לטפל בו. החשד העיקרי שלנו בדרך כלל באירוע כזה הוא הרעלה, ובמקביל התקיימו סריקות אינטנסיביות בכל האזור, כדי לוודא שאין עוד פרטים פגועים. במקביל בדקנו לפי משדרי ה-GPS את כל עשרות הנשרים האחרים הממושדרים. הפרט הזה לא היה ממושדר, לראות איכן הם סעדו והאם יש חשש להרעלה. כי שוב, הרעלות זה הגורם הכחדה מספר אחד של נשרים בארץ ובעולם, ובאירוע אחד כזה מניסיוננו הקשה יכולים להיפגע עשרות נשרים. כן, אנחנו זוכרים ורואים את התמונות מחודש מאי האחרון, נכון ששמונה נשרים מצאו את מותם ברמת הגולן, לתמונות שמגיעות מגן. גם לה, האם משהו השתנה מאז חודש מאי במודעות של הציבור, באיך שהחקלאים, הכפריים, נוהגים בנבלות מורלות, או שממש לא, כפי שאנחנו רואים הסיפור של הנשר הזה? המודעות של הציבור בהחלט גברה. התגובה של הציבור לאותה הרעלה הייתה קשה והמונית, נחתמו עצומות, קיבלנו אינסוף פניות. הבעיה זה לא הציבור, והבעיה זה מצד אחד המרעיל הבודד, ומצד השני הקלות הבלתי נסבלת שאפשר להגיע להשתמש בחומרי הדברה ללא, כמעט ללא בקרה, ואני מרשה לעצמי גם לומר עם מעט מאוד אכיפה ועוד פחות מכך ענישה. וזה לא השתנה כהוא זה, ועד שזה לא ישתנה, לצערנו המחזות האלה יחזרו, ונקווה שהם ייפסקו בזמן שעוד נספיק להציל את הנשרים. אתה יודע, נהוג אולי לחשוב שהריכוז הגדול של הנשרים בארץ הוא ברמת הגולן, אבל לא ממש. דווקא בדרום אנחנו מדברים על מה? על שלושה רבעים מהנשרים בישראל שמקננים שם? אפילו יותר, כנראה. נכון, מה שקרה, המטוטלת השתנתה. אם בשנות ה-80 וה-90 הנשרים בדרום פחתו ודווקא סגסגו בצפון הארץ, דווקא שינויים שקרו, חלקם בזכות עשייה רבה בדרום, אספקת מזון בטוח ללא כימיקלים, ומצד שני התפשטות של נגע הרעלות בצפון, תוך סגירה של השטח הטבעי, גרמו לכך ש... ומצד אחד זה טוב שבדרום אנחנו אולי בשיא של הרבה שנים, אבל בצפון אנחנו בשפל של כל השנים מאז שלפחות יש תיעוד זואולוגי בארץ ישראל. אז תן לנו עדכון מצב. אני מבין שיש אפליקציה שמחברת אותך ישר ל-K48, הנשר שהרגע ראינו. איפה הוא נמצא? מה הוא עשה בממה האחרונה? מה עובר עליו? אנחנו קצת מודאגים. כן, האפליקציה, המטרה שלה היא בעיקר להילחם בנגע הרעלות. פיתחנו אותה במסגרת פרויקט פורסים כנף, שבה אנחנו יכולים לעקוב אחרי הנשרים, והיא שולחת לנו התראות בזמן אמת כשקורה להם משהו. K48, נכון, אני יכול להגיד לך ברמה של בשעה 1:09, זה לא משדר רציף, כי זה בכל זאת סוללה
משדר במשקל של 50 גרם על גב של נשר שניתן סולארית. בשעה 1:09 הוא היה דרומית למכתש גדול. אני יכול לומר שהטמפרטורת גוף שלו הייתה 36 מעלות באותה שעה. וזה פיתוח ישראלי שכיום רוצים לתרגם אותו לעולם, כי כל העולם מתמודד עם בעיות מאוד מאוד קשות של הכחדת נשרים ובייחוד הרלות. עוד הצופה, אנחנו נתאבק בכך ונאחל לכ-48 המשך דייה מוצלחת בשמי המכתש הגדול. תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו סיימנו, לא ניפרד בלי מבט לאחור, השנה היא 1992, ט"ו באב, המנהג המקומי הוא לא לחולל בכרמים, אלא לנסוע לפסטיבל אהבה בצמח, דני רובס, משינה, שלום חנוך, והרבה מאוד המוני מאוהבים, עם כתב הטלוויזיה בצפון מוטי עדן, שבא לבדוק איך הצעירים עושים את זה. הנה. הדרך היחידה המהירה להגיע אמש לליל אהבה בחוף צמח שבעמק הירדן הייתה דרך הים. עשרות אלפי צעירים הציפו את העמק בפסטיבל שהפך כבר למסורת. ליל אהבה ט"ו באב. בימי קדם זה היה הליל חטיפות של אהבות בכרמים, כאן זה קודם כל מוסיקה. הקולות ששמע בשכונה נמוגים לאיתה. הייתם צריכים במיוחד את הערב הזה בשביל לאהוב, נראה לי שאתם מסתדרים גם בלי זה. מה התחפושת הזאת? זה טוגות. זה טוגות. ומה זה? טוגות. אלות האהבה שביוון, מה, חג האהבה. מה אני אומר? טוגות. רצו לרקוד עם נמשוך. זה מלאכים לבנים ועלי זית. אחר כך בין הצלילים הרועמים של משינה לבין הקולות של דני רובס ושלום חנוך ואומנים נוספים בשלל להיטיהם, פרשו להם בשקט הצעירות והצעירים לפינות השקטות כדי לקיים את הציווי האמיתי של החג העתיק.